הולכים להתחיל את המסלול של היום השישי באיפה? ולדגוזה? קול דבוזה. קול דבוזה. תראו איזה אמיצים. גלעד. יש פה שביל מהפסגה מאוד מאוד בוצי, מאוד בוצי, ומחליק אכול בלוע. שרון לאט לאט, אל תקה דה פולס. אורן עשה עכשיו גליצ'ה קטנה, והירידה היא מאוד מאוד תלולה ומחליקה. זהו, אנחנו יוצאים מהאזור של הערפל למעלה שמה, מכל הבוץ וזה, ויורדים למטה דרך הרבה יותר נורמלית כבר. עדיין ממשיכים לרדת ומגיעים שם לבקתות. שם אנחנו כנראה נאכל צהריים, ננוח, נפרוש לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. פעם ראשונה בטיול שאנחנו יורדים לבקתה במקום שאנחנו עולים אליה. אוקיי, now you can jump. עצרנו לנו פה בבקתה, בבקתה, בקתה יפה מאוד, שלה דמיאז'. אחרי שירדנו מפסגת קול דה טריקון, אנחנו ממשיכים בדרכנו ללס קונטימיננט. קונטימינס, סורי, מיסיה אורה. מיסיה בריאן. This is our last day in France. Yes. עוד עיירה ציורית, שמה למטה, שאנחנו הולכים לישון בלילה, נקראת לס קונטימט. מרבדים ירוקים, לא נגמר, הכל ירוק שמה, למעלה, למטה, חורש, יערות, הכל ירוק, כל מקום ירוק. אנחנו בדמדומים של ערב, פה בכביש הריק בעיירה, אין פה אף אחד, אין פה נפש חיה. אנחנו רואים בלילה את הערים מאירים עלינו עם השלג שלהם. איזה יופי, איזה יופי. מנסים להצטלם על רקע הערים פה בלילה, אני לא יודע אם יצא התמונות. לא, אבל לא תספיק לדעתי, אני באמת... אני כבר עברתי את הנהר.